בשאלה 10, נתנו לנו שסכום הגילים של הפועלים במפעל שקד בעת היווסדו היה 150. לאחר 3 שנים, בהם נשארו כל הפועלים במפעל ולא הצטרפו אליו פועלים נוספים, הפך סכום גיליהם ל-168. מה הבאים היה ממוצע הגילים של הפועלים במפעל בעת היווסדו? אוקיי, אנחנו יודעים שהסכום בהתחלה, נקרא לזה סכום מקורי, הוא שווה ל-150. הסכום החדש הוא 168. בסך הכל הסכום כולו גדל בפלוס 16. אני יודע שעברו 3 שנים. אם עברו 3 שנים, זה אומר שכל אדם גדל ב-3 שנים, ואם הסכום הכולל גדל ב-16, אז 16, שזה עלייה בסך הכל, חלקי 3 שנים, שבסוף כל אדם גדל ב-3 שנים, אנחנו מקבלים, צריכה לא 16, יש לנו 18, טעות שלי, אנחנו מקבלים 6 אנשים. זאת אומרת שיש לנו 6 אנשים במפעל. שאלה אותנו מה הבאים הממוצע הגילים של הפועלים במפעל בעת היווסדו, אז יש לנו סכום של 150 חלקי 6. 150 חלקי 6, אפשר לפצל את זה ל-120 חלקי 6 ועוד 30 חלקי 6, למי שמתקשה ישר 156. 120 חלקי 6 נותן לי 20, 30 חלקי 6 נותן לי 5, ואני אקבל 25, נוכל לסמן את תשובה 3.